חברות וחברי הכנסת, קיבלנו את תוצאות ההצבעה. ראשית כל אני מבקש להודות לחברי ועדת הספירה על העבודה שלהם, להודות למזכירת הכנסת ירדנה מלר-הורוביץ, ללינור על כל העבודה הקשה שאתן עשיתם בעניין הזה, לעורך הדין ארבל אסטרחן, שכמובן סייעה בצד המשפטי, ולהלן התוצאות. ראשית, בחירת שני ולעורך דין אייל לב-ארי, תודה לכולם. להלן התוצאות: תחילה, בחירת שני נציגי הכנסת לוועדה לבחירת שופטים. הצביעו 119 חברי כנסת, 118 קולות כשרים, קול אחד פסול. חברת הכנסת קארין אלהרר קיבלה 47 קולות. חבר הכנסת צבי האוזר, 67 קולות. חברת הכנסת אסנת הילה מארק, 56 קולות. חברת הכנסת איילת שקד, 43 קולות. לפיכך נבחרו לכהן כנציגי הכנסת בוועדה לבחירת שופטים חברי הכנסת צבי האוזר ואסנת הילה מארק. בבחירת נציגי הכנסת לוועדה לבחירת דיינים הצביעו 119 חברי כנסת, 118 קולות כשרים, קול אחד פסול. עבור חבר הכנסת ישראל אייכלר הצביעו 83 חברי כנסת, חברת הכנסת מרב מיכאלי, 66, חברת הכנסת איילת שקד, 65. לפיכך נבחרו חברי הכנסת ישראל אייכלר ומרב מיכאלי. לוועדת המינויים לבחירת קאדים הצביעו 119 חברי כנסת, 118 קולות כשרים, קול אחד פסול. עבור חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי, 101 קולות, נגדו 4. עבור חבר הכנסת אוסאמה סעדי, בעד 97, נגד 5. עבור חבר הכנסת מנסור עבאס, בעד 81, נגד 10. לפיכך נבחרו לכהן כנציגי הכנסת בוועדת המינויים לקאדים חברי הכנסת מיכאל מלכיאלי, אוסאמה סעדי ומנסור עבאס. לבחירת נציגי הכנסת לוועדת המינויים לקאדים מזהב הצביעו 119 חברי כנסת, 118 קולות כשרים, קול אחד פסול. בעד חבר הכנסת חמד עמאר הצביעו 95, נגד 13, ולפיכך חבר הכנסת חמד עמאר נבחר להיות נציג הכנסת בוועדת המינויים לקאדי מזהב. אני רוצה לברך את כל הנבחרים, לאחל להם הצלחה בשליחותם ולהודות לכל חברי הכנסת. אני אעריך בחירות הוגן, מסודר ומכובד.